מבצע כספת פתוחה. איתמר לא היה סתם נער בבית הכנסת. בתוך הראש שלו, ברגע שהוא פסע פנימה, הוא הפך לסוכן על בכיסוי עמוק. המשימה הייתה ברורה, לשרוד את פסוקי דזמרה ולהגיע לפרק 14 בספר המתח החדש שלו, במינימום נפגעים ובאפס חשיפה. הוא התיישב בספסל השלישי, המיקום האסטרטגי ביותר בבית הכנסת. מצד ימין, אבא, שהיה עסוק כבר בכוונות עמוקות, מצד שמאל, הסטנדר, ששימש כמחסה מצוין. במרכז השולחן, ממש מול העיניים, נח הפריצה ללובר, ספר מתח בעטיפה שחורה ומסעירה. ג'ק החליק לאורך הצינור, קרא איתמר בעיניים בורקות, בזמן שהחזן התחיל לנגן את ברוך שאמר. הוא ידע שיש לו רק 3 דקות עד שהילדים הסודיים יגלו את תקוותיו. בעוד שפתיו של איתמר ממלמלות את פסוקי דזמרה, הראש שלו כבר היה עמוק בתוך המסדרונות האפלים של המוזיאון בפריז. התפילה התקדמה במהירות, ואיתמר דפדף בסידור רק כדי להדביק את הקצב ולהגיע לסוף אז ישיר. אבל בספר הדברים הסתבכו. ג'ק היה תקוע. המנעול הדיגיטלי סירב להיפתח, והזמן אוזל. ג'ק! צעק המפקד באוזנייה של הסוכן. איתמר הרגיש את הדופק שלו מאיץ. הוא היה חייב לדעת, האם ג'ק יצליח לפרוץ את הכספת? בבית הכנסת השתרר שקט. הקהל סיים את שירת הים והמתין יחזן. באותו רגע ממש, בתוך הספר, ג'ק הקליד את הקוד האחרון. קליק! הדלת הכבדה נפתחה לרווחה. אמן! שאג איתמר בניצחון אדיר, והקול שלו הדהד בכל האולם הדומם. השקט שהשתרר בבית הכנסת היה חזק יותר מהפיצוץ הכי גדול בספר. אבא שלו הוריד את הטלית מהפנים והביט בו בתמיהה מוחלטת. השכן מהספסל מאחורה כחכך בגרונו, ובחור צעיר לידו ניסה להסתיר חיוך. איתמר קפה. בבית הכנסת לא עונים אמן אחרי אז ישיר, ובטח לא בצעקה של ניצחון במלחמה. הוא הרגיש את הדם עולה לו ללחיים. הוא היה סוכן חשאי שנחשף בצורה הכי מביכה שיש. משהו בתוך איתמר התהפך. הוא הסתכל על הסידור שעמד בצד, מזולזל, ועל ספר המתח שתפס את המרכז. אני מנסה לפרוץ לעולם דמיוני בזמן שבעל הבית של העולם האמיתי מחכה לדבר איתי. איתמר סגר את הפריצה ללובר בשקט. הוא לא ניסה להסתיר אותו יותר. הוא פשוט הניח אותו בתוך מדף הסטנדר מתחת לסידור. הוא לקח את הסידור והניח אותו בדיוק במרכז השולחן. נשמת כל חי תברך את שמך, פצע החזן בנעימה. איתמר הצטרף לתפילה, אבל הפעם המילים היו אמיתיות. הוא כבר לא היה סוכן חשאי בבריחה, אלא בן שמוצא את הדלת הפתוחה לאבא שלו. בנחת, מילה אחרי מילה, הוא הבין שהקשר הזה הוא ההרפתקה הגדולה מכולן.